אתה יכול להגיד לי איפה ועדת הקבלה? אם תחפשי, תמצאי. ככה זה כל דבר במדע. תודה. זה הוועדה? הוועדה? קומה למטה. סליחה? אני מבינה שפה זה לא הוועדות, אבל מה עושים פה? כאן אנחנו מחפשים טיפול לדמנציה כמו אלצהיימר. את רוצה להצטרף? וואו, אולי אחרי שאני אתקבל. זה בדיוק מה שאנחנו שואלים. אנחנו חוקרים את מערכת הראייה. כל המוח הוא יחידה אחת גדולה. אז פה זאת ועדת קבלה. יעל, חיכינו לך כל היום. אוקיי, יש לך עוד שאלות, יעל? האמת שלא. אני חושבת שאני כבר יודעת הרבה. הרבה דלתות נפתחו בפניי. ברוכים הבאים!